אחת, שתיים, שלוש, ו... רגע, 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 שון. אולי כדאי שנוריד את הקטע שלך ואני אתחיל עם הגיטרה שלי? זה הרבה יותר מרשים. שווה לנסות. אני יודע מה אני אומר. אחת, שתיים, שלוש, ו... ברוס, ברוס, הקלידים שלך נשמעים פחות טוב מהגיטרה שלי. אז אני אמשיך עד שפרלה תתחיל לשיר. שווה לנסות, אני יודע מה אני אומר. ו... אחת, שתיים, שלוש, ו... יצאנו אל הדרך עם גיטרה ותקלים. פרלה, פרלה, את נשמעת ממש חלשה. אולי כדאי שאני אלווה אותך עם קולות רקע. ג'קו, בבקשה, תשאיר אתה את האו-או שלך. רגע, פרלה, חכי רגע, פרלה! אתה משוויץ ופוגע כאילו אתה הכי טוב מכולם. אז כדאי שתנחת, כוכב נחמד, כי בסוף תישאר לבד. שווה לנסות, אני יודע מה שאני אומר. רגע, ברוס, ברוס, גם אתה?